ליטווה מדרסה. بس شمون اخوني كان زيل اربل زيل الاربل وباربل هو اتي جمال شتيخي ميلوخ لا؟ كين شتيخي ميلوخ؟ كين اتي اورج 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 شتيخي שטיחים זזם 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 זה שטיחים זזמה גולווה שמעון אחרוני ובאבי צוגה גול באבי באבי חובה גולווה חובה גולווה היה משחיר בגדים בגדים של גויים הרמיד הרמיד וחובה גולווה ג'ולית בשלמנים דרירו חובה בשלמן לא שגוע ב... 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 לבן, לבן, לבן. הם משחיר בהם את הבגדים. אמרה בשלמן... אמרה, והם יוצאים את החוטים עם זה, שני בחורות, שני בלני, שבשלמן גוליווה לחוטקה, בר חוטקה רבה גוליווה, בת... איזה... פלגטון, פלגטון אחותי גוליווה, כמניואל גיוון, מסרקנו על לבאקו, מסרקנו על מקימנו על לבאקו, אחותקה, ברך סימן בשבוע לדוואי גולנו על אחותקה, גוליווה לג'אג'ם. אחותקה לסיבה, לסיבה גוליווה לי. דוואי, גוליווה לי, מצאנו שכמה, ארבי טרחות גוליווה, ארבי טרחות אחת, דבי עשרנו עלו גם בדרך כלל, גם בדרך כלל, ומתאנו עלו, בעצם יש סיבה, סבר סיבקה, אומר שיש רוע בלי, יריחה בלי, יריחה בלי, כן, יריחה בלי, יתנו לגולנו עלו, נמלו על זה חה, נמלו חלי לי חי יום הגז בבואו, את החזה זה גולנו, ישנה זה היה שתי חתיכות, חמשה חתיכות, חמשה, כן, חמשה פרסה, גולנו עלי חייל חו חי יומה נברי, חי יומה וחייל לילי גולדלו, בואו אתה ככה מחרצנו עלי לבד. חנה שש, חוטי גוליו הבאכי ולש, פעילה, אני יודע איתך גולנו עלו בבילה, בילה, זה יכולתי כמולו, כמולו עלו בזז מכה. רק בית ספר דעילי פני, רק גר חלוני, גדידי שריקה, פשוט עבודתי מכולת בידה. אתה שחט ג'נסיאל. שחט, שחט. יהיה לו דוקן הכסף, קרא לו, וכאן מפתח ומרבקי דבי קטמיר, קצין משרה. הוא לא חתים לי, כמר, אני חתימה ויתווה לי יפה. כמר בקד קצין, כמר חייל, שוטי יקה, כמר בקד קצין, כמר אילחור, יעלה. עמדי. יעלה, מה אתה חתימה להביא לי? איזה חתימה יפה להביא לי. כן. עמדי. וסקרו דוקן הכחל קר, הוא חתה לי אל ישראל.